Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Hebrew listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? נשיא חברה ומזכירתו משוחחים בטלפון. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? היי, תוכלי לעשות לי טובה? יש מסמך על השולחן שלי ואני צריך שתמסרי אותו למחלקת המחירות. כמובן. איזה מסמך זה? אני חושב שהוא במעטפה הכחולה. במעטפה הכחולה. ובכן, יש שתי מעטפות כחולות על השולחן שלך. נכון. יש חותם אדום בפינה הימנית למעלה של המעטפה. המעטפה עם החותם הירוק היא של המסמך שאנחנו מחלקים בהדרכת הגיוס. זו עם החותם האדום. בסדר, הבנתי. מצוין. אז בבקשה תמסרי אותה למחלקת מחירות עד אחת בצהריים, ותוודאי שהיא תגיע ישירות למנהל. את מכירה אותו, נכון? כן. פגשתי אותו ודיברנו כמה פעמים. יופי. ותוכלי למסור את המעטפה השנייה למחלקת משאבי אנוש? כן, אדוני. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? נשיא חברה ומזכירתו משוחחים בטלפון. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? היי, תוכלי לעשות לי טובה? יש מסמך על השולחן שלי ואני צריך שתמסרי אותו למחלקת המחירות. כמובן. איזה מסמך זה? אני חושב שהוא במעטפה הכחולה. במעטפה הכחולה. ובכן, יש שתי מעטפות כחולות על השולחן שלך. נכון. יש חותם אדום בפינה הימנית למעלה של המעטפה. המעטפה עם החותם הירוק היא של המסמך שאנחנו מחלקים בהדרכת הגיוס. זו עם החותם האדום. בסדר, הבנתי. מצוין. אז בבקשה תמסרי אותה למחלקת מחירות עד אחת בצהריים, ותוודאי שהיא תגיע ישירות למנהל. את מכירה אותו, נכון? כן. פגשתי אותו ודיברנו כמה פעמים. יופי. ותוכלי למסור את המעטפה השנייה למחלקת משאבי אנוש? כן, אדוני. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.